אז קודם כל נגיד, ברוך הבא לדוד שלי אביגדור, שבעצם אתה דוד של אבא שלי, אח של סבתא שלי, זיכרונה לברכה. אני מלמד מילה יומית בעברית לדוברי אנגלית מיניהם, והיום המילה היא נין, או נינים. וחשבתי, וואלה, אני מכיר מישהו מהרבה נינים. אז כן ירבו. כן ירבו, כן? אז ב-1945, כשיצאת מהמחנות, תיארת לעצמך שיהיו לך 35 נינים? בפירוש לא. אני סך הכל, כשהשתחררתי מהמחנה, הייתי בן 14, ובר מצווה שלי עוד הייתי באושוויץ, אבל עם הזמן, התחלתי בעזרת השם עם כל התלאות, הקשיים לעלות לארץ, וזה בפני עצמו, אני אומר, זה סיפור בפני עצמו, אבל עם הזמן, בעזרת השם, התגייסתי והקמנו משפחה לתפארת, הייתי גם בארבע מלחמות בארץ, אז ברור שבאיזשהו שלב, ברגע שהתחלת המשפחה, אז אתה מפתח כבר יותר את החום הזה, כי לפני זה כל הזמן געגועים אל המשפחה שאיננה, וככה אתה מתחיל יותר להתרגל ולהאמין שיהיה לי בעזרת השם שאני אחיה לא רק נכונים, נינים וכן ירבו, זה הרגשה נהדרת ומודה לבורא עולם. יש לך איזה משהו שאתה רוצה להגיד לדוברי אנגלית למיניהם שלומדים עברית? אני באתי מבית מאוד חסידי ולמדתי בילדותי גמרא וחומש, אז למעשה הקושי היה לדבר את העברית המחודשת ולדבר במקום להגיד בוריך, להגיד ברוך. היסוד היה לי, אבל חוץ זה הייתי מיד מעורה, כי איך שהגעתי לארץ הלכתי לישיבה, כעבור שנה התגייסתי לצבא, כבר הייתי יחד עם דוברי עברית כל הזמן, כשהשתחררתי מהצבא הייתי בצבא קבע, נכנסתי כחבר אגד, אז כל הזמן הייתי בין אנשים דוברי עברית. שמחתי לראות אותך ולשמוע אותך. גם אני שמחתי לראות אותך, ואני מקווה שבקרוב גם לא רק בזום. אוקיי, you're welcome.